דבי מתגוררת בתל אביב, שירתה זכתה את תשבחות של מיטב מבקרי הספרות. דבי סער כותבת זה שנים רבות, שיריה מתפרסמים במיטב כתבי העת, מדורי הספרות ובעיתונות וברדיו. דבי סער, מחיאות כפיים לדבי. כן, תצלמי. תצלמי אותה. איפה זה? איפה שזה תמיד? מאוד אפילו. אני באמת, אני קודם כל רוצה להודות לראובן שהזמין אותי ולומר לו תודה. ראובן, אתה כאן? טוב, תמסר לו בבקשה. המקום הזה פשוט מרומם את הנפש. הירח שכאן מעליי, מי שעדיין לא הבחין בו, וגם קולות המואזין שהיו קודם ברקע, פשוט לקחו אותי למחוזות אחרים. אבל אנחנו כאן עכשיו, ואני חשה שזו שעת רצון. אנחנו בחודש אלול, חודש הרחמים והסליחות, זמן חשבון נפש. ולפני שאני אקרא את השיר, אני רוצה לברך את כולכם. לשנה טובה תכתבו ותחתמו. אמן. בחרתי בשיר אלוהים שלי, מפני שאני מאמינה שאלוהים נמצא בכל מקום, אלוהים נמצא בכל דבר, והוא נמצא בכל אחד ואחת. תעשי לו עוד תמונה שתשמח. אלוהים שלי. אלוהים שלי מתגורר ברווח שבין המילים, על גבול הבלתי אפשרי המבדיל קורא מנדמה. אלוהים שלי מתגלה בספרי הקודש ובאותיות הקטנות שברשימת המקולת. אלוהים שלי, היקה, אני שואלת, והוא מנסח היטב את שתיקתו.